ביומה דהילולה של אדוננו מורנו הצדיק הטהור והקדוש הארי רבי יצחק לוריא אשכנזי זכרון צדיק וקדוש לברכה. ובכן, שלומדים את תורת הארי יש בה יסודות, יהי רצון שבעזרת השם נזכה לעשות סרט עם יסודות תורת הארי, לזכות את הרבים להבין מי הייתה אותה נשמה נדירה שירדה לעולם להוריו המבוגרים, ואליהו הנביא בא לאבא של הארי הקדוש והזהיר אותו שלא יתחילו את הברית עד שלא יראה אותו פנים בפנים. ובאמת זה היה בירושלים, ואבא של הארי חיכה, כבר חלק מהאנשים הלכו הביתה מקוצר רוח, ובסוף הוא ראה את אליהו הנביא. לשאלת הרבים, אליהו הנביא התיישב על כיסא אליהו, ישב אבא של הארי ולקח בחיקו את התינוק יצחק לוריא, לוריא זה אריה, יצחק לוריא אשכנזי, ועשו את הברית בשעה טובה ומוצלחת. ואביו לא האריך ימים, היה יתום, ירדו למצרים לבית דודו, והדוד ראה שיש בילד הזה דברים מיוחדים ונתן לו את ביתו לאישה, זאת אומרת שהתחתן עם בת דודתו, בת דודו, וברוך השם זכה להתבודד הרבה באפריקה, צפון אפריקה, מצרים, והיה לומד בנילוס כל השבוע, בשבתות היה חוזר הביתה. ושם באפריקה נגלה אליו אליהו הנביא, דרך אגב צפון אפריקה מקום היה מסוגל מאוד לצדיקים, מרוקו, טוניס, ג'רבה, לוב, צדיקים גדולים גדולים שעסקו בחוכמת הקבלה, רבי יעקב בוחצרה. ושם אמר לו אליהו הנביא, אתה לא תאריך ימים, תעלה לעיר צפת, שם מחכה לך תלמידך, חביבך, והוא יפיץ את תורתך בעולם. ובאמת הארי הקדוש היה ביחד עם מרחו רבי חיים ויטל כמה וכמה חודשים, שנה וקצת, ורבי חיים ויטל אחר כך ישב שנים רבות. יש האומרים שעל כל אחד משמונת שערי הארי ישב 10 שנים על כל שער לכתוב אותו. תתארו לכם, תורה שהוא קיבל בשנה ומשהו לקח לו 80 שנה לכתוב, רק לשכתב ולכתוב ולהבין, ומה רצה רבי ומה רצה מורי ורבי, מה הם רצו להגיד כאן ומה הם רצו להגיד כאן, ומה הייתה הכוונה. ובאמת כשלומדים את תורתו של הארי, היא תורה סדורה של חכמי תימן, תורת הקבלה הסדורה זה נקרא. יש ספרים שחייבים ללמוד אותם קודם שלומדים את ספרי הארי הקדוש. חייבים ללמוד קודם כל ספר יצירה, עם ראב"ד, כך הוא כותב בשאר ההקדמות, שם הוא מביא מה צריך ללמוד. ספר הקנה, ספר הישר, ספר הבהיר. אחר כך זוהר, תיקוני זוהר, זה אמרנו ספר יצירה ראשון, אחר כך זוהר ותיקוני זוהר, ורק אחרי כן אפשר להתחיל להיכנס לתוך שערי הארי עצמו עם כל היסודות, עם המילון המושגים, מילון המושגים שהשתמש בו הארי בכדי לבאר לעולם את סודו של מי? של רבי שמעון בר יוחאי. רק בכדי לסבר את אוזנינו, מורנו ורבנו הארי הקדוש חי בתקופת האינקוויזיציה. הוא ורבי חיים ויטל חיו בתקופת, ורבי יוסף קארו חיו בתקופת האינקוויזיציה, תקופה שבה רצחו בדם קר הנוצרים את העם היהודי, תקופה שבה היה חרם של התלמוד, מי שיודע,
תקופה שבה האפיפיור דאז שרף באיטליה, בעיר אחת, שרף שם 28 צדיקים בלא עוול בכפם, וכל העולם הזדעזע כבר אז, אירופה הזדעזעה מאכזריותו של האפיפיור שפחד מהאמת. ואותה תקופה שהייתה תקופת שפל נוראי לעם היהודי, שפל נוראי, אי אפשר להסביר מה נעשה באותה תקופה, דווקא באותה תקופה תחת שלטון, צריך להזכיר את זה, הטורקי סולימן הגדול, תחת שלטונו של סולימן הגדול צמחו בעיר צפת גדולי רבני ישראל, שמהם אנחנו קיבלנו את כל התורה של היום. כל נוסח הסידור זה הארי סידר מחדש, כל עניין תפילת הבוקר וכל העניין של הפסוקים והכל, הוא הביא את זה מהזוהר, פרשת תרומה, פרשת תצווה, שם מוסבר היטב מה להתפלל, מה כל פסוק עושה, מה הוא פועל, מה כל פרק תהילים, שפעם התפילה הייתה מאוד מאוד קצרה. ומאז שתיקנו את התפילה שיש לנו כיום, מי שתיקן את זה היו חכמי הקבלה, כמובן בראשם הארי הקדוש. אולם תורתו של הצדיק והקדוש הזה, שהיה צעיר לימים, נפטר צעיר לימים, התורה הזו הייתה תורה שיש לה תכלית, שיש לה כיוון, שיש לה מטרה, והמטרה שלה היא שהאדם ייכנס אל שערי התורה מתוך אהבת ישראל. ובאמת על ציונו של הארי הקדוש מובא מה שבחרו לחרות על דגלם ילדי היער שלנו הקדושים, הרי אני מקבל עצמי מצוות עשה של ואהבת רעך כמוך. זה מה שחרות על קברו של הארי הקדוש. תחילת שער הכוונות אומר שמה שכשאדם, חבורה, מתחברים ביחד, אז הוא מסביר שהכוונה היחידה של הנה מה טוב ומה נעים שבת אחים גם יחד, של החיבור הזה, כמו שאנחנו כאן חבורה קטנה של נאמנים, שאנחנו נמצאים סביב התורה הזו, שאחד מהאורות שלה הגדולים ביותר ללא ספק בדורות שלנו זה המחביא מורי חיים בן יוסף חולנז הצוקל, שנמנה על למד וו צדיקים, חלקם שעלו מתימן, חלקם ממרוקו, חלקם ממדינות אירופה, צפון אירופה, והם ידעו היטב שהתורה הזו תפקידה אחד, לשאת את המסר מדור לדור של ואהבת לרעך כמוך, שכל אחד ידאג לחברו. אומר שם הארי הקדוש בתחילת שער הכוונות שיעשו חבורות חבורות בלימוד התורה, ויהיה כל אחד אל חברו כמו איבר מאיבריו, שכשהם מתפללים יחד הם מרגישים שהאיברים כולם נתחברו לאדם אחד. איפה כל הכוונות? איפה כל הייחודים? איפה כל השמות שאחר כך פיתחו סביב התורה הזו? איפה כל זה נעלם? למה הארי הקדוש בתחילת שער הכוונות לא אומר תכוון שם הוויה, תייחד שם עדנו, תייחד שם אהקה? למה הוא לא אומר את כל זה? שילמד אותנו את התכלס. התכלס של תורת הארי היא חרותה על קברו. הרי אני מקבל על עצמי מצוות עשה של ואהבת רעך כמוך, כן? ואהבת לרעך כמוך. מה זה הפשט של ואהבת רעך כמוך? למה זו הכוונה שכוללת את כל הכוונות כולן? למה הארי הקדוש אומר שאתה נכלל בחבורה
הם איבריך, ממש רמח איברים שעשה איברים, מתחברים כאדם אחד. ומסופר שיום אחד הארי הקדוש היה בבית הכנסת, בבית הכנסת של חמיב, והגיע שם אחד הסוחרים היהודים, והוא ראה שהוא עם ספר פתוח, עושה את עצמו מתפלל, כי הוא לא ידע להתפלל באמת, ומסתכל הארי הקדוש בספר הזה ורואה ארמית, כתוב בארמית, הציץ מאחורי גבו, ראה שאלו דברי תיקוני הזוהר, שעוד לא נתגלו. הארי הקדוש הראשון שגילה את תיקוני הזוהר, גם כתב פירושים הקשורים אל זה. תכף נלמד פה אחד מהקטעים. ובעצם כשאתה לומד תורת הארי, תדע לך שאתה לומד את תורתו של רבי שמעון בר יוחאי, גופה, לא סיפורים. ופעם אמרתי לגדולי המקובלים, כשהייתה לנו את הישיבה בירושלים של המקובלים, יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יחדש ימינו כקדם שם. אז אמרתי להם, אתם יודעים שכל תורת הארי כתובה בספר תיקוני הזוהר. אז אמר לי אחד המקובלים, אל תגיד את זה, אל תגיד. אמרתי לו, למה? הוא אומר, לא, זה יפחית מכבודו. אמרתי לו, אולי זה ירומם את כבודו של הארי, שהארי מקיים דברי הזוהר הקדוש בשני מקומות, ששם הזוהר הקדוש אומר שאדם לעולם לא יחדש דבר תורה אם לא מצא את זה כתוב במפורש, או שהלך לגדול הדור לבקש ממנו רשות לחדש. זה דברי הזוהר ממש. אז הארי הקדוש, כל העץ חיים שכולם נדבקים בספר הזה, שזה ספר יסוד הקבלה, למרות שהארי הקדוש בכלל בכתב ידו כתב חלק משאר מאמרי רשב"י, הוא לא כתב את עץ חיים, עץ חיים זה ליקוט שנעשה אחר כך. כל הספר הזה מקופל בתוך התיקוני זוהר, כל הזוהר הקדוש מקופל בתוך התיקוני זוהר, כל שמונת השערים מקופלים בתוך התיקוני זוהר. היה לו את היכולת להבין את צורכי הדור, ולמרות שבאותם ימים שחטו את ישראל, שפכו דמנו כמים, גלות ספרד הנודעת, הארי הקדוש התחזק הארי, רבי לוריה, לוריה בלטינית, אריה, לוריה, רבי יצחק לוריה אשכנזי התחזק ועלה על העיר צפת. עוד דבר שמאוד חשוב לדעת ולציין, כי יש לו השפעה היום על חיינו, הארי הקדוש כמו השאר צדיקים גדולים עברו כבר אז ליד העיר ירושלים ואמרו שאין להיכנס בשעריה משום שרובה דרובה כנסיות אדמה נוצרית, ובאמת כשלכאורה עם ישראל עלה אל ארצו, לכאורה שבנו מהגלות, לכאורה, רק אני אומר, הרשו לעצמם לעקור כפרים ערביים, אבל את כל המקומות של הנצרות לא נגעו, באבן אחת לא נגעו. יתרה מזו, הכנסת שלכאורה מייצגת את העם היושב בציון, יושבת על אדמת כנסייה, משלמת חצי שכר בחודש לכנסייה היוונית וחצי לכנסייה הנוצרית. למה לא הפקיעו? כמו שהפקיעו כפרים ערביים, כמו שהפקיעו את רמת אביב מהשייח מונס, היה שייח שאחר כך הלך לירדן, למה שם הפקיעו ולמה את האדמה הזו לא הפקיעו? שאלה גדולה. משום שכבר כתוב בספרים הקדושים, והארי מביא את זה בשאר הפסוקים,
שהמלאך שהשתמש איתו פרעה בכדי להחריב את ישראל קראו לו דומה, דומה. המלאך הזה אחר כך נהיה שר של גיהנום, כך כתוב בזוהר הקדוש. הגיהנום מביא הארי הקדוש, וגם בזוהר כתוב בסוף פרשת והיא מקץ, בסוף הפרשה שם כתוב שהמלאך הזה, יש בעולם הזה עכשיו, איפה שאנחנו יושבים כאן, יש גן עדן עלי אדמות ויש גיהנום עלי אדמות. גיהנום עלי אדמות כאשר אדם נכנע אל המלאך הנורא שנקרא דומה, הרוצה להידמות לחברו, מלאך נורא והיום. תהיה עצמאי, כל תורת הארי, ובמיוחד כשמסתכלים בשער הנון בעץ חיים, בכלל כל שער הנון בעץ חיים, ובסופו פרק י' לומדים מזה תורת הנפש, כל מבנה הנפש. מה זה? בא ללמדנו עצמאות. אדם צריך להיות הוא, צריך להכיר במידותיו הוא, שלא להשפיל אותו על ידי זה שהוא לא דומה לזה, לאחר. אתה, מי אתה? אותך הקדוש ברוך הוא ברא, אותך בצלם אלוקים, אתה בדיוק מי שאתה, ברא אותך בצלם האלוקים שלו, ואותך הוא אוהב. וכשאתה מבין שאתה אהוב למטה, אתה גם מבין שאתה אהוב למעלה. אבל בכדי שיהודי ירגיש שאהוב למטה, חייב להיות בחבורה. וכשהוא בחבורה, הוא חייב להרגיש את המושג שנקרא ואהבת לרעך כמוך, הרי אני מקבל עליי מצוות עשה של ואהבת לרעך כמוך. בעזרת השם ברורי יעשה לנו עוד מדבקות, יש פה דרישה מישיבת היער. ומי מכל קהילות סתרי חיים על שם הצדיק מוריחיים בן יוסף חולן זצוקל, מי מכל הקהילות לקחו על עצמם את הרצון לקיים דברי מורנו ורבנו הארי, דווקא ישיבת היער, דווקא ילדים שמה? שהרחיקו אותם, שלכאורה, לכאורה הענישו אותם על זה שאינם דומים. והנה אותם ילדים קדושים וטהורים, אשר הם באמת באמת חלקי מרמה חברים שסיר הדיקידים שלי, באמת ובתמים רק בורא עולם יודע. הם חרטו על דגלם את סוד החבורות הקדושות, את הרצון האמיתי להתחבר כחבורה אחת. ויש לנו כאן מהצד השני של השלם הזה שנקרא העם היהודי, יש לנו כאן את הרב פרידמן שקיבל סמיכה לרבנות, והוא שליח חב"ד בקהילתנו הקדושה. מישהו אחד שאל אותי, תגיד לי הרב, מה אתה עושה? אתה יודע מה זה חב"ד? אוי ואבוי. אמרתי לו, אתה יודע מה זה העם היהודי? אתה היית בחוץ לארץ, אתה ראית מי מחיה את הנשמות היבשות, את העצמות היבשות, אתה יודע מי מחיה, מי נותן להם טל, טל חיים, אם לא הרבי? מה היה, איך היה נראה העם היהודי כיום? מי היה יודע? מי יודע על מה אנחנו מדברים בכלל? אז אמרתי לו, זה לכבוד ולתפארת לקהילת סתרי חיים, שיש לנו שליח חב"ד בקהילה, שהוא ברוך השם קיבל סמיכה לרבנות, דבר נפלא. וכשמסתכלים בסידור של הרבי התניא, כתוב על פי הארי, נוסח הארי. כן, חייב, חייב. יתרה מזאת מה כתוב, הרי אני מקבל עליי מצוות עשה של ואהבת רעך כמוך, והרי אני מוחל וסולח לכל מי שפגע, לכל מי שעשה רע. אני מוחל וסולח עכשיו, כל לילה, כל בוקר. למה? יש היגיון בדברים.
כי אם אתה נותר טינה לישראל, אם אתה רוצה להרע למישהו, אם אתה רוצה לנקום את נקמה, אם אתה רוצה לגבות חוב, אתה בעצם יוצר פירוד. וכל תורת הקבלה מדברת מייחודים. ייחודים, אני מלמד מזה שנים רבות, ייחודים במשפחה, תורת הבית, כבר יצאו 7, 8, 9 כרכים בעזרת השם עוד מעט. בעזרתו הנדיבה של הרב אורי דרי, שגם הוא גדל בחבד, אני מבין, נכון? כן. גם הוא זכה שחבד. הוא למד בכפר חבד. הוא זכה שחבד הצילו לו את החיים. מה כל תורת הייחודים שאני מלמד מבוססת על כתבי הארי? תסתכלו שם, זכינו שלושה ספרים אחרונים לקחת את שער הנון וללמד רק פרק י' בשער הנון. בהיבט תורת הייחודים יצאו שלושה ספרים, למעלה מ-800 עמודים, שזה בסך הכל בעץ חיים עמודה 1, 2, 3, 4 עמודות. 4 עמודות זה דף. איך דף נהיה 800 עמודים? וזכינו בבית ספר לרפואה ללמוד רק את החלק, עכשיו סיימנו רק את החלק עד נפש החי, גם יצאו 3 או 4 ספרים. זה תורה מקופלת. הוא נתן לרבי חיים ויטל תמצית, וכתוב אין נותנים לחכם אלא ראשי דברים. הוא מבין מדעתו. למה בחר ברבי חיים ויטל? כולם שואלים, הלא היו לו גורים, היו לו 8 גורים. הוא מזכיר הרבה את רבי יצחק הכהן, מזכירים עוד את הרב פפיש ואת הרב פפו, היו לו שם כמה תלמידים שאחר כך כל יהדות צפון אירופה הלכה אחריהם. תורת הארי הקדוש, למה דווקא ברבי חיים ויטל בחר? משום שהארי הקדוש הרבה פעמים רואים בתורתו שחוזרת ומחזרת אחר ספר יצירה. ומי בספר יצירה? הראב"ד הקדוש בספר יצירה. ותכלית ספר יצירה היא להראות לאדם שכל האורות הגבוהים, העליונים, הזכים, התיאורים, הצחצחות, כל השמות הקדושים האלה, חייב לראות אותם בחומר. ואם אתה לא מצליח להסביר את האורות הגדולים בחומר, לא הבנת מה רוצה ממך הארי. על כן היה חייב רבי חיים ויטל, דרך אגב, לפני שהגיע הארי לצפת, מספר על עצמו בספר החזיונות שהייתה לו נפילה רוחנית. הוא היה צעיר מאוד, דרך אגב, הייתה לו נפילה רוחנית והלך ללמוד כימיה. ויש ספר של רבי חיים ויטל שנקרא ספר הקבלה המעשית, ששם הוא מסביר את האלכימיה, איך לעשות בכימיה ואלכימיה. ויש לו ספר התכונה שמסביר את עניין הכוכבים. ואת כל התורה הזו למד שלא מן היהודים, כמו מי שפירש את ספר יצירה הראשון, הלך מספר איך שמכרו אותו לעבד בכל מיני מדינות, והלך ולמד כל מיני תורות עד שהביא את הכל. אז רבי חיים ויטל, שנתיים שלמד כימיה, אלכימיה, את כל הדברים האלו, אחר כך שדיבר איתו הארי מסודות הארי, הצליח להלביש את זה. הוא הלביש, הוא נתן לזה מקום, הוא נתן לזה כלים. הארי הקדוש מדבר מאור ישר, כלים ואור חוזר. אז רבי חיים ויטל היה לו את המסוגלות השכלית להגיד שמיעוט האור גילוי כלים. תורות שהיום ברוך השם בביופוטוניקה, בכל מיני חוכמות, אנחנו מצליחים היום לראות את זה ממש בעיניים. ובזמנם כי השתמשו באלכימיה, גם ראו תהליכים כימיים, ותהליך כימי זה ייחוד שמות, זה ייחוד אורות.
כתוב והכל יפה לה בסמים. מה הפשט? שאומרים את הפיתום הקטורת צריך לומר את זה בקול, כי זה יפה לה בסמים, זה מעלה אותם. אבל הגמרא אומרת במקום אחר שליד היין אסור לדבר, שמזיק ליין. אז מה את עכשיו בא להגיד לי, שמה שהדיבור היוצא מפי משפיע על היין שהוא דומם או על הצמח שהוא צומח? מה זה השפעה? כן, ידעו. וכל הסוד הזה שזה קדושה עילאה, זה נקרא סוד הייחודים. רק שאתה יודע, כמו שמביא שמה בסוף שער הנון פרק י, הוא מביא שאם אדם לא יודע תורת התכנים ותורת התוואים, אינו מבין בנפש, הוא לא מבין את נפש האדם. תשאל שאלה, הנפש זה החלק הגשמי או החלק הרוחני? אז עונה הארי, הנפש זה החלק הרוחני שקלוע בתוך החומר, בתוך הגשם. דבר נפלא. מי בזמנו היה מעיז להוציא מפיו כאלה מילים? אל תשכחו שאנחנו בזמן, מדברים על הארי הקדוש, זמן האינקוויזיציה, הנצרות הנוראה שעשתה חילוק נוראי על ידי רצח של מיליארדים של אנשים בין חוכמה לבין חומר. הם רצו שיהיו גימנסיות לבד ושם ילמדו רק את החומרים, רק את ההנדסה, רק את הם מאוד היה להם חשוב כל העניין של ארכיטקטורה וכולי, אבל רוחניות? לא, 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 לא. זה רק כמרים מותר להם במנזרים ללמוד. וכך נוצרה בעצם ברבות השנים תורת ההשכלה, שהיא מנוגדת ליהדות. במה היא מנוגדת ליהדות? שהיהדות להפך אומרת, מה פתאום? חייבים לדעת הנדסה, חייבים לדעת כימיה, חייבים לדעת ביוכימיה. מי שלומד שישה סדרי משנה, רק שוטה שבעולם יכול להגיד שזה נקרא תורות זרות. מה זה? לא יודעים ללמוד. הארי כבר זעק על זה, חידלו ממעשיכם. אלו השואלים המחבלים שנכנסו ביהדות וחיבלו בקרם השם. הפח נשבר ואנחנו נמלטנו. דווקא בתקופה שאחינו בני ישראל, תור הזהב, אתם יודעים מה זה היה יהדות ספרד, תור הזהב, רוב הספרים שאנחנו לומדים עד היום, זה מהם, מתור הזהב, מי מבין? שחטו אותם בדם קר, על מה? על היותם יהודים. מה זה הפריע להם? כי חכמי היהדות יודעים גם חשבון, יודעים גם לכתוב, יודעים גם לקרוא, מבינים בצמחים, מבינים בבעלי חיים, מבינים בכוכבים, מבינים בכימיה, מבינים באלכימיה, מבינים בכלכלה, חיי העולם הזה, מה זה תרי"ג מצוות? תרי"ג מצוות זה רק בחומר, איזה מצוות יש לך שלא בחומר? וגם שאומרים לבן אדם, אמונה זה אחת מהמצוות, אמונה ניתנה רק לבני אדם. מלאכים, אין להם עניין עם אמונה. יש להם עניין עם אמונה? לא. אם כן, גם אמונה זה אני. אני, האדם, אני החומר, מסוגל להגיד, התגדל והתקדש עם הרבה, רק אני מסוגל. מלאך לא יכול להגיד את זה, מה לעשות? ועל כן, לבוש, שהאורות הגדולים רוצים לבוש. איזה לבוש הם מבקשים? חומר. והתורה הזו, שברוך השם, זכינו לשמר אותה על ידי כמה קהילות קודש בעם היהודי, ואחת מקהילות הקודש, אתם יודעים שהיו שלוש קהילות קודש ששימרו את התורה מבית ראשון, והקהילות האלה נמצאות אחת בתימן, אחת בפראג אשכנז, ואחת בג'רבה יהודי ספרד. זה פלא גם כן איך הקדוש ברוך הוא
הכניס בדעת שלהם את אותם מילים שבא אליהם עזרא הנביא ואמר להם, עזרא הסופר אמר להם, שובו לציון. אמרו לו, תחרב, אנחנו נשוב לבית שלישי. כן, והם זכו שהנצרות הנוראה, שזה מלכות רומי, שקיבלו על עצמם את, לא יודע אם אפשר לקרוא לזה תורה, אבל את דבריו של אותו איש, מלכות רומי, היא כפתה בזרוע את אותה התנהגות נוצרית, שכל תכליתה אחת, להפריד בין החומר לרוח, זו התכלית. ואנחנו, התכלית שלנו נהפוך הוא, בוא נחבר את הרוח לחומר. זו תכלית. היום ישב אצלי יהודי, עכשיו התחלתי לתת סדרה של תורת הבית ברעננה, בבית כנסת של יהודי חשוב. אז הוא ישב, הוא אמר לי, הוא שולח לי כל פעם איזה שואלים מחבלים להסתכל, לשמוע מה אני אומר, וואי וואי וואי, כי זה נוגד עלו את תורת הפירוד, אנחנו בתורת הייחוד, אז חושבים אולי מדעתו של הרב נאמרים הדברים. ומה לעשות שהמלבים הקדוש, כל תורת המלבים תמצאו אותה בזוהר או בארי הקדוש. הוא היה ליטאי שלמד מאדמו"ר מספינקי הראשון קבלה, כי לא הסתדר לו בתורת הפשט, לא הסתדר לו דברים. גם מה שלומדים את המשנה ברורה, משנה ברורה מביא מלא מהארי הקדוש, רוב התירוצים מהארי הקדוש. אז הוא אמר לי, תסביר לי כמה וכמה דברים. אז אמרתי לו, תקשיב צדיק, אם לא תבין בביוכימיה ולא תבין בהורמונים, אתה לא יכול להבין מה אני מדבר איתך. אמר לי, זה אסור ללמוד את זה, אסור. אמרת, אתה צודק, אתה אסור בבית האסורים שנקרא אי ידיעה, בורות. איש בער לא ידע אוכסיל להבין את זאת בפרוח ישעים כמו עשב, ויציצו כל פועלי אבן להישם דם עד עד, ואתה מרום לעולם אדוני, עדותיך נאמנו מאוד לביתך נבא בקודש. עדותיך זה המילה דע, כמו שאומר הרב קליין, ורע בער, איש בער זה רע. אתם יודעים מה ההבדל בין בן אדם מסכן שהוא נמצא ברע, רע, רע לו, לבין בן אדם שנמצא בדעה, דעה קנית, מה חסרת? ההבדל באות ד' ואות ר', ומי שמבין בחוכמת האותיות יודע שאות ר' זה משיכת קולמוס, י' גדולה. הר' זה י' גדולה, י' ענקית, יש י' קטנה, י' זהירה, יוד בינונית, יוד גדולה. כשמושכים את היוד הגדולה, זה יוצא ריש. ואם מוסיפים לה בגב יוד קטנה, זהירה, יוצא עוד ד'. והיוד הזו, זה מה שכתוב בראשית, ספר יצירה. יוד חוכמה קדומה. אז אם אתה נותן לאדם חוכמה, החוכמה הזו תהפוך אותו מרע לדע. איזה עונג יש לבן אדם שיודע, וכמה צער יש לבן אדם שלא יודע, מסכן, הוא לא יודע. תסתכלו בכביש, כמה אנשים נוסעים אחרי ווייז, טכנולוגיה, ונכנסים בכבישים שלא צריך, נוסעים ברברס, בא מישהו ב-120 קמ"ש והורג אותם. מי הרג אותם? החוסר ידיעה. כשאנחנו היינו צעירים, לימדו אותנו לקרוא מפות של כבישים, לימדו אותנו טופוגרפיה, לימדו אותנו רמזורים, תמרורים, לימדו אותנו. היום יש אנשים נוהגים בער, בעירין, בארמית, כך כתוב בתיקוני הזוהר,
זה כבשים, זה צון. ואתם יודעים מה ההבדל בין צון לבין אדם? הצון זה שהראש מסתכל כל הזמן בקרקע, והאדם עומד ישר, זקוף, ומסתכל כלפי שמיה. זה כל ההבדל. וראינו שיש כישופים עד היום שהופכים בן אדם לצון. עד היום זה קיים הדבר הזה. המלאק בכישוף הופכים בן אדם לטלה, בחורות במיוחד. נעלמות לנו בנות, לא מבינים שהם חלק מהצון. ובשביל זה שומרים על הצון בעדיקות, ואם תיגע לו בראש צון אחד, החרבת את ביתו. הוא יוצא למלחמת חורמה, מה אכפת לך? הלך צון אחד, קח 3,000 שקל, עזוב אותי. לא, בצון הזה יש כל מיני. זכינו לפני שנה או שנתיים עם הרב רוי, רצינו לעשות, עשינו שחיטה ללמד את התלמידים שלא יהיו בעיר, מי שלומד רפואה צריך לדעת איך זה נראה, איך נוגעים. אז פתחנו עז, הלכתי לצון, הנה הרב רוי עד, היית איתי נכון? הלכתי לצון, הבדואי אומר לי, מה באת לכאן? אמרתי לו, אני אקרא לו, לא אתה תקרא לו. הוא אמר לי, מה פתאום? זה בורח, זה, אתה לא יכול לתפוס אותו. עמדתי בגדר, אמרתי לו, מי שראוי לשחיטה שיבוא אליי. היית שם? הגיע אליי עז צעיר, זכר. שחטנו אותו, והיה זמן הרמדאן. באסלאם ברמדאן זה זמן שנותנים אוכל לעניים. אמרתי לבדואי, אני אשחוט אותו ואני אתן לך את הבשר. אמר לי, וואלה, מאיפה באת אתה? היה ככה, יהוד, יהוד, נשק לי את הידיים. אמרתי לו, מותק, הכל בסדר, אנחנו צריכים לחיות כולם בשלום. יצאו הריאות ורודות, נקיות, השוחט היה בשוק. הוא אמר לי, הרב, לעולם לא ראיתי כאלה ריאות. ורודות נקיות, נקיות לגמרי. הלו הצון אצלהם הולך בשדה, מאיפה הוא יודע אם יש מסמר או קוט, שום דבר. אז אמרתי לשוחט, תשמע, הצון הזה, הבקר הזה, לא בקר, צון ששחטנו, הוא לסיבה טובה. הוא לטובה. אז הוא זך וטהור. הוא אומר, חבל, אם הייתי יודע, הייתי לוקח לעצמי. אמרתי לו, כל מה שתיקח מכאן, לא שלך. הבחור הזה לקח איתו את האור של העז, וחשב לעשות מזה כל מיני, ברוך השם. והקפיא את האור, והלך האור. אמרתי לו, למה אתה נוגע מה שלא שלך? אז הוא אמר לי, למה אתה משאיר לערבי הזה, אתה משאיר לו את כל הכבס? אמרתי לו, זה הכסף שלך קנה או הכסף שלי? הוא מלא כסף שלך, אמרתי לו, מה אתה מתערב? אתם חושבים, ואהבת לרעך כמוך, זה רק לאהוב את ישראל? וכי אומות העולם, אין להם חלק באדם הראשון? אין להם חלק? יש להם ועודי חלק. זה כמו שבן אדם יגיד, אתה יודע מה, אני משאיר אצלי רק את החלקים החשובים. יאללה, לוקחים מסור חשמלי, מתחילים להוריד מה לא חשוב. במה מתחילים? באצבעות, לא? מי צריך את הבוען? מי צריך את הזרת? מי צריך את הזה של הרגליים? יאללה, מורידים את האצבעות רגליים. אתם ראיתם פעם בן אדם הולך בלי אצבעות רגליים? אין לו שיווי משקל. אחר כך אומרים, אם אין כבר שיווי משקל, יאללה, כף הרגל, שלק חותכים. למה? נשים במקום כזה נעל מיוחדת, ביונית. אם כבר כף הרגל, יאללה. שוק, אם כבר שוק, ירח, אם ירח, אצבעות. ובסוף משאירים מה? את המוח, אומרים המוח הכי חשוב, מוח בלי גוף שווה משהו? לא, הזוהר, התיקוני זוהר אומר, מתי בן אדם נפטר? מתי שהמוח לא מחובר לגוף? שיש נתק בצמת העצבים, הוא כבר נקרא מת, למרות שהלב פועם.
וכשלומדים באופן הזה את כל תורת הארי, את כל שמונת השערים, מצליחים להטיב עם בני האדם. אתם יודעים מה זה יהודי בא אליך שמח? זכיתי עם הרב זקי, מזכה הרבים, לא סתם קוראים לו זקי. למדנו ביחד ספר יצירה, פתחנו רק את ההקדמה, לב פסוקים שבהם כתוב אלוהים בבראשית. הצלחנו לאזן את כל הפסוקים עם אותיות וגימטריות סביב נקודה אחת קטנה. הוא זכה, נפתח לו המוחין. כמה שווה, תגידו לי בכסף, לראות אותו בא אליי מחייך בלי עין רעה, אומר לי הרב, עברנו עוד מבחן, עברנו עוד מבחן, הרב, עוד אחד. אני אומר לו, הרב זקי, אתה קודש קודשים, קיבלת חוכמה אלוקית, מה אתה חושב? מה זה המבחנים האלה? זה רק לאושש, זה רק לחזק את מה שאתה יודע. איזה שמחה יש לבן אדם שזוכה לעלות בידיעה, בידיעת החשמל. וחשמל זה מובא בספרי הארי, מובא בתנ"ך. חשמל, את חשות, את ממללות. מה זה? זה פעם הנקודה במופע, ופעם הנקודה בעלם באסתר. כן? מה זה, אתם יודעים? סוד האלקטרון. האלקטרון פעם מופיע, פעם נעלם. פעם מופיע, פעם נעלם. לאן הוא נעלם ומאיפה הוא מופיע? נכון שאלה? אז תראו איזה יופי. בתיקון י"ח, הקדוש ברוך הוא יזכה אותי שאני עוד יזכה בהשראה עם, עם הרב טאובר הצדיק, שנזכה עוד לנגן את זה, שנמצא איזה לחן למילים הקדושות. תראו מה כתוב בתיקוני זוהר. תיקון י"ח. איי איי איי. והוא אור, האי בוצינה. בוצינה זה לשון אש. כן? אנחנו נזכה על הקציון של המור עם 101 נרות. האי בוצינה, האי אש, העולה מן הנר. האי קו עמידה, הופך ונהיה וו. תהיו, התלבש באווירה, זה האור שמתלבש באוויר. ולכן אוויר זה אור יוד. וכד היא באווירה, ואיך היא, איך המופע של האור באוויר? מלביש. האי סתימה ולא התחזיה כלל. זה אור סתום שלא נראה. מה זה? הנעלם. הנעלם, מה זה? מה זה? זה האלקטרון, איננו. וכד התפשטת להתגליה. הוא פתאום מתפשט ומתגלה. נו, תגידו לי. נכון הרב, ומה קו המידה? ההגבלה של אותו שדה אלקטרומגנטי. הנה, תראה את הרב זקי עכשיו מתעורר. איי, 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 איי. זה דברי הארי הקדוש, חוכמת התכנים וחוכמת התוואים. נפיק מהאי אוויר, מאותו אוויר שקוראים לזה היום החומר השחור, שלא יודעים מהו, מהאי אוויר, מאותו חומר נפיק נקודה קטנה. הופה, למי זה הנקודה הקטנה הזו? מתחיל עץ חיים. מתחיל עץ חיים, כשעלה ברצונו התברך לברוא את העולם, שרצה להטיל לברואיו, שהוא מרכבה אליו התברך, עשה נקודה אחת קטנה, הכלולה מ-10. מי זה 10? 10 ספירות. נקודה אחת קטנה. איך קוראים לנקודה הזו לסופרים? יוד. יפה, שהוא שם את הקולמוס, מרים את הקולמוס, אות יוד. תגידו לי, זה לא פלא?
זה לא טענו, ודאי. ממשיך ואומר, ומה דהישתער, ומה שנשאר מאותו נקודה, זה אור. והאי יהיו אור כדמעה, דעובדה דבראשית. דעו לכם, שבכל רגע, בכל עת, העולם הזה מוטען, וזה גם רואים במדע, כל הזמן אנחנו מקבלים הערה, כל הזמן, כל הזמן, כל הזמן, וההערה הזו זה ממש מזון. אנחנו כל הזמן ניזונים מאור. וזה מה שמביא הארי בשער רוח הקודש, בסוד כוונת הצום, שהוא אור. מי זה האור הזה? חוכמה אלאה. זה מוכין אלאין. מתי זה היה היציל נקודה אחת? זה לא בראשית, זה הרבה לפני, לא? כן, כי האור, הנקודה הזו, יהיו אור כדמעה דעובדה דבראשית. כמה שנים זה? אין לזה זמן. לא, אבל לעולם עצמו יש זמן. העולם המדיד של בראשית שלנו, 5778. אבל אין ספק, כתוב בונה עולמות ומחריבן, אין ספק שהיה ויהיה. זה ודאי, זה תחילת האורות. הוא אומר, הדאוד הכתיב, עכשיו הוא מביא גם סמך. אמרתי לכם, איך לומדים תורה? חייב להיות סמך. הכתיב, והוא אומר, אלוקים יהי אור. אבל איך זה מתחיל? ויומר. ויומר זה עוד וו ועוד יוד. ואחר כך עוד א' זה אלופו של עולם, ונשאר ריש ומם, רם וניסה, מלך אל רם וניסה. אלוהים זה הדרגה הממצעת בין שם מעיקה שם אדנות. יהי אור, יהי יוד אוויר, ורזה דה לחכמד ליבה התמסר. וזה הסוד, ניתן רק למי שיש לו חוכמה בליבו, כי צריך חוכמה בלב. למה? כתוב בפתח אליהו, חוכמה מוחה, בינה ליבה, ובא הלב מבין. אדם שלא יודע לחבר את הלב שלו למוח שלו, לא מבין כלום. ולכן חייבים לחבר את תורת הנפש לתורת השכליים. הלב זה מבחינת הנפש הבהמי, הרצונות, התאוות, החשקים, והמוח זה בחינת הנפש המדברת, שזה השכל העיוני והשכל המעשי. אז אתם רואים לבד, זה עוד דבר, האום קדליבה זה עוד דבר. עכשיו תשמעו פסוק בתיקוני הזוהר. והאי נקודה בתר דהתפשטת מהאי אור, אותו יוד אחרי שנפשט מן האור ונהפך להיות חלקיק, התלבשת בגוונין ארבע בהיכלה אלאה. זאת אומרת שיש היכלות, ואני עכשיו לאחרונה זכיתי, אולי בגלל זה באו עליי כל האיסורים המתוקים האלו, זכיתי שגילו לי מן השמיים סוד היכלות. זה סוד המראות וזה סוד המופעים. תסתכלו, אנחנו כאן בערך 20 גברי, כל אחד מכם רואה אותי אחרת לגמרי. סתם מעצם מיקומכם בשולחן אתם לא יכולים לראות אותי אותו דבר, כי כל אחד רואה אותי מזווית אחרת. אתם גם שומעים אותי דרך התודעה שלכם, וכל אחד כאן חווה חוויה אחרת כל היום כולו, שלא נדבר מיום היוולדו ושלא נדבר מיום חקיקת נשמתו באדם הראשון. מופעים, פלא עצום. ולכן כל אחד מכם מרגיש את המציאות כרגע באופן שונה, ואנחנו צריכים לכבד את המופע של כל אחד ואחד. יש סיבה שכל אחד מופיע כמו שהוא מופיע. למה? היום קל להסביר, לכל אחד יש את המכשיר החמוד הזה, ובמכשיר החמוד הזה יש מופע גם כן של מה?
של מה שהוא רוצה לחפש, נכון? עשיתי תרגיל השבוע בבית ספר, ביקשתי מהם 5 אייפונים, אמרתי לכולם להכניס מילה ולכתוב בגוגל אימג' תמונות. רבותיי, שימונה, 5 תוצאות שונות. ומה מסתבר? כל אחד קיבל את התוצאה לפי מה שהוא חשב באותו זמן. אמרתי להם, היום המידע האלקטרומגנטי הוא כבר לא מידע אמת, הוא מידע מסווג לפי מי אתה. יכולים להראות לך את כל המציאות לפי מי שאתה ומה שאתה רוצה. אם אתה חסיד חב"ד, רוב הפעמים שתחפש בגוגל או ביוטיוב כל מיני דברים, יופיע לך 770 בכל מיני אופנים. אני לא חסיד חב"ד, לא יופיע לי את זה. אחד מעוניין דווקא בקנאביס רפואי, כל פעם שיכניס שם איזה מידע, פוף, יופיע לו כשאיזה אתר על קנאביס רפואי. זה אומר שאנחנו כבר לא מקבלים מידע אחד, כמו ששיקרו אותנו לפני בערך כ-20 שנה, שביום שיהיה אינטרנט, כל העולם כולו יוכל להתחבר למידע אחד, ונהפוך להיות כפר אחד קטן גלובלי. מה, זוכרים את זה? פרס. נהפכנו להיות לא כפר אחד גלובלי, נהפכנו להיות בחזרה אדם לאדם זאב. כי אם אני עולה לי ביוטיוב איזשהו סרטון, ואתה על אותו ערך עולה לך סרטון אחר, אז אני ואתה כבר לא לומדים אותו דבר. ואם אנחנו לא לומדים אותו דבר, אז המופע שונה. וכשהמופע שונה, אנחנו אוהבים אחד את השני, או אנחנו פלוגים זה מזה? פלוגים. למה? שדעותיהם שונות. והתורה הקדושה, כל התכלית שלה, קירוב. ביום ההוא יהיה שם אחד ושמו אחד, אחד אהבה. ממשיך ואומר, ומהאי, מה זה? מי זה כל הסיפור הזה של היכל ונקודה? בית של בראשית. ועליה נאמר, בחוכמה ייבנה בית. בעזרת השם, בית המקדש השלישי ייבנה רק בחוכמה. רק שנרבה חוכמה בעולם, נזכה באמת לבניין הבית, לראות את הבניין בתפארתו. כתוב שהבניין הזה בזוהר הקדוש, פרשת וארא, כתוב שתהיה רעידת אדמה גדולה, כבר התחיל בצפון רעידת אדמה, וממשיכות הרעידות אדמה הקטנות, זה סימן לרעידה גדולה שתבוא בסייעתא דשמיא. וכתוב שהרעידת אדמה הזו תזרוק, תסיר מעל בית המקדש של שלמה המלך את כל האפר שתחו עליו, ואז ירד אור בית המקדש השלישי ויחיה את האבנים המתות של שלמה המלך, וזה יקרא בית המקדש השלישי, ולזה קוראים טל תורה מחיה את האדם. זו תורה שכשאדם שומע אותה טוב לו באשר הוא, לא תורה שעושה מניפולציה לאדם שיהיה לו רק טוב כמו שאני רוצה שיהיה לו טוב. לא, צריך להיות לו טוב כמו שהוא רוצה שיהיה לו טוב. אני יודע שקשה התורה הזו מאוד, אבל היא תורת אמת. וכיוון שהיא תורת אמת, היא תורת הנצח. ונכון שהתורה הזו לא פופולרית כל כך, כי יותר קל ליצור מחנות ששונאים אחד את השני, זה הרבה יותר קל ככה לנהל את העדרים. אבל אנחנו קיבלנו תורה מהמוריס הצל. אם לא האהבה שהייתה ביניהם בתימן, מזמן היו מכחידים את היהודים של תימן. אבל תורת הקבלה זכתה ושימרה אותם. וכן בקהילות הקודש פראג, וקהילות הקודש צפון אפריקה, וכן בעיראק, וכן באיראן, בכל הקהילות, גם היום, נשמרים אחד עם השני.
רק הגענו פה לארץ, שולט בנו אותו קישוט, אותו קישוף שבעזרת השם ייעלם, האור יגרש את החושך ונפסיק להיות מחנות מחנות, נהיה עם אחד בלב אחד מאוחד. וזה המסר האמיתי של תורת רבנו הארי. אני לא רוצה להיכנס למסרים שהם כל מיני ייחודים וכדומה, כי זה לא המקום ולא הזמן, אבל גם כשלומדים את כל הייחודים צריך לדעת שהתכלית של הכל אחד, לחבר הנרות אחד לאחד עד שתהיה אבוקה גדולה. ויואר העולם כולו מזיבה, כמו שכתוב בתורה, אי חוכמתכם ובינתכם לעיני העמים. אתם לא יודעים, מכל העמים באים לדבר איתי שנעשה הרצאות בכל העולם. העמים צמאים לתורה האמיתית. רק פה, בגלל שעבוד המלכויות, אנחנו לא מצליחים להרים את הראש לרגע. רק חובות והתחייבויות וחובות והתחייבויות וחובות והתחייבויות, והעם הזה מוכה. והגיע העת שיתגלה אורו יתברך ומלכותו בכל משלה. אמן כן יהי רצון. הוא היה אומר לי, בבית שלי יש מלאכים, לא רוצה לצאת מהבית.